כששמים אור מחושך וחושך מאור, ותרבות הגויים היא דוגמת החיקוי, מה שהתורה אוסרת הופכת מנערות, והנערות הופכת מאופנה המתפשטת. ששמים מתוק ממר ומר ממתוק, הרחובות מתממאים בהנאות חומפות, הרצון העצמי פושט ומתרחב מקום, ואז קם מן העם ההמון הרב ודורש מיד בצו השעה דחוקה מעמיך את הנב המאומה, והנתינים שרים ממרות מבם, כולם משובדים לתאוות יצרם עם האור במחשכי הנב. אז תרבות הקוף מתחקה עם תוך היער, והאדם הופך מאוד חיה שהתפתחה, והקום, כך נאמר, על סדר דעת המחר. אך מפתע החגיגה נמצאת פגומה, כי מורדי מחתרת נתפסו במדינה, כאלו מיושנים שאף העזו משים רצון הלב ברשותם. אלו מחוסרי הלב וגמומי הרגש ממליכים מחשבות המוח על תאוות שמתון הלב, ואפילו בוגדים ברצון של עצמם מטובת ההנאה הרוחנית המתמשכת למשוך המלחמה על בעמות המחשבה. תמיד ותפילין וטהרה מעם סמלי המדינה, אף חרטו עם ניבם כדגמם את ספרם, כך מתבטנים הם מחיי המדינה. רק משבת עוד שעה בישיבה, והמצב כבר ביש ומסוכן, והם מתרבים בקצב הזמן. ביי, אושיות הלב והחברה, את בוקר ותיגמר החגיגה.